האמת היא שאני חווה הרבה מדיטציות וכל מיני, החיבור לעולם הרוח הוא חלק מהנשמה שלי. ואחרי הטיפול הזה, גם כשאני מדברת, אני לא מאמינה שאני מדברת, שזה יוצא ממני בכלל, כי זה באמת אחת החוויות הטובות שחוויתי, בתקופה הכי, הכי שאני צריכה. אני לא בטוחה שאני חזרתי חזרה בצורה מלאה, כי אני מרגישה שאני, כאילו אני מרחפת, ממש. גם הגוף שלי, אני לא מרגישה את המשקל שלו. זאת הפעם הראשונה שאני עושה את ארומטאץ' כמטפלת. אני ממש הרגשתי שבזמן הטיפול נכנסתי לאיזשהו סוג של טרנס עם כל הריחות הארומטיים. זה היה לי טיפול מאוד חזק. השיטה היא מאוד קלה, זה 9 שעות לימודים. כמובן שגם מקבלים תעודת הסמכה, והשמנים עושים את העבודה, וזה ממש פשוט. מה שאני אעשה, דבר ראשון, אני אזמין כמה שיותר אנשים להזמין את הערכה של הארומטאץ' לקבל את הקורס במתנה ושיתחילו לתרגל. שווה, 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 שווה.